נתון משולש שקודקודיו נתונים לנו, הוכח כי המשולש הוא ישר זווית, ושואלים גם האם הוא שווה שוקיים. עוד פעם, מה זה ישר זווית? זה אומר שיש שני ישרים שמאונחים זה לזה. אנחנו זוכרים, וגם זה מופיע בדף נוסחאות, ש-M1 כפול M2 שווה מינוס 1. כלומר, שיפוע של ישר 1 כפול שיפוע של ישר 2 שווה מינוס 1, רק במצב ששני הישרים מאונחים זה לזה. מאונחים זה לזה, זה אומר זווית ישרה. אז אנחנו נבדוק האם שתיים הישרים האלה הם באמת מאונחים זה לזה על פי הנוסחה הזאת. אם כן, יש זווית ישרה בין שתי הישרים, אז הוא ישר זווית. אם לא, אז לא. בואו נבדוק קודם כל את ה-M, את השיפוע של הישר שעובר בין A ל-B. זה נוסחה שמופיעה בדף נוסחאות, הפרש ה-Y חלקי הפרש ה-X. אז הפרש ה-Y בין A ל-B זה 1 מינוס 0, ה-Y של B פחות ה-Y של A, חלקי ה-X של B חלקי פחות ה-X של A, 3 פחות 1. זה השיפוע של הישר שעובר בין A ל-B. בואו נבדוק את הישר שעובר בין B ל-C. באותו אופן, 5 פחות 1 זה הפרש ה-Y, חלקי הפרש ה-X, 1 מינוס 3. 4 חלקי מינוס 2 שווה מינוס 2. אז אכן אנחנו רואים שמינוס 2 כפול חצי שווה מינוס 1. מזה אנחנו מסיקים ש-AB מאונח ל-BC, לכן המשולש ישר זווית. זה סעיף א'. האם המשולש הוא שווה שוקיים? בואו נסרטט את המשולש, ואגב, לא צריך לסרטט אותו מדויק לפי במערכת צירים לפי הנקודות, סתם בזבוז זמן. נסרטט סתם את המשולש, עכשיו מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים ש-AB מאונח ל-BC. B ו-C. אם אנחנו רוצים לבדוק שהמשולש הוא אכן שווה שוקיים, הניצבים צריכים להיות שווים. כי היתר תמיד, תמיד יהיה הצלע הארוכה ביותר במשולש. נשתמש בנוסחה שמופיע בדף נוסחאות, נוסחת הדיסטנס, מרחק קטע, שהנוסחה אומרת, ה-D, המרחק, זה שורש של הפרש ה-X'ים, X1 פחות X2 בריבוע, ועוד Y1 פחות Y2 בריבוע. מינוס 2 בריבוע זה 4, זה פלוס 4. שימו לב פה, מאוד מאוד חשוב, הרבה תלמידים נופלים על זה, מי שמחשב אוטומטית במחשבון, אם אתם תכתבו במחשבון מינוס 2 בריבוע, אתם תקבלו מינוס 4. כי המחשבון מבצע קודם כל את הריבוע, ואחרי זה מצמיד את המינוס. אם אתם רוצים לעשות כמו פה מינוס 2 בריבוע, ואתם רוצים בכל זאת להשתמש במחשבון, תשימו את המינוס 2 בסוגריים, אחרת תקבלו מספר אחר לגמרי. יש הבדל גדול בין מינוס 4 ל-4. אז במקרה שלנו מינוס 2, כל מספר בריבוע תמיד הוא יהיה חיובי. אז זה 4, 4 ועוד 1 זה שורש 5. זה מה שיצא לנו AB, שורש 5. בואו נבדוק עכשיו מה המרחק באותו אופן של BC. אנחנו רואים ש-BC זה שורש 20. עוד פעם, אני מזכיר, המינוס 4, מינוס 4 בריבוע זה פלוס 16, ועוד 4 זה שורש 20. כלומר, AB אינו שווה ל-BC. לכן המשולש אינו משולש שווה שוקיים. זה סעיף ב'. זהו, עד כאן השאלה הזאת.